300 שניות. אמר רב דש. האור החיים אומר שזה מיוסף, הרב מיוסף, אין אותו מיוסף. יוסף? יוסף. יוסף. אמר הרב דשינסק הזקן, קבעת העיתים לתורה מלשון וקבע את קובעי נפש מלשון גזילה. גזילה? אבל אדם אומר אין לי זמן ללמוד, צריך לגזול זמן. אתה יודע, היה אחד שהגיע לרב עקיבא איגר, לא, איזה רב גדול. רב עקיבא איגר אמר שהוא זכה להיות רב עקיבא איגר מחמש דקות. מחמש דקות הוא זכה להיות רב עקיבא איגר. כל שנייה, כן, אומרים שחמש דקות זה לא שווה לפתוח ספר. כן, שחמש דקות זה כן שווה. אבל מישהו הגיע לאיזה רב, יש לי רק חמש דקות ללמוד ביום. מה הכי חשוב שאני אלמד בחמש דקות? כן, אתה מכיר את זה? לא. אמרו לו, הלכות, גמרא, משניות. אמר לו, ספר מוסר. אבל חמש דקות, אולי יותר טוב הלכות? לא. מוסר. אחרי שהתחיל ללמוד שבוע, חמש דקות, חודש, מוסר, והבין שלא חיים פה לנצח, ויש, פתאום מגיע, יש לי רבע שעה, יש לי שעה. אחרי שלמד מוסר, הבין שיש יותר מחמש דקות. אתה יכול ללמוד בטיסה? ללמוד לא, אני לא יכול. רק לישון. לישון כן לפחות. כשאני מגיע, כשמגיע ישנתי לפחות. אוקיי, אז לפני שנתחיל בפנים, בהלכות חנוכה קצת, אז אני אגיד פה קצת בדברים, יש הרי אלפי תירוצים על קשיית הבית יוסף. אני חושב דווקא שזה ככה יוצא שחנוכה, שזה תורה שבעל פה, יצא ככה שיש איזה קושייה כזאת ומדברים, זה הכל תורה שבעל פה, לתרץ ככה וככה, כל הרבנים יש להם תירוצים, כל לילה בדלקת נר חנוכה, יש סייבי תירוצים שזה סתם שטויות כמובן, אבל איך כתוב, קודשא בריך הוא חדי, בפלפולה דאורייתא, גם אם זה לא נכון, מתכוונים נכון לפחות. אז אני אגיד, אני אומר את זה כל שנה, התירוצים שאני חשבתי, שברובם מצאתי זה גם כן אחרי זה. אבל מכיוון שזה דברים שחשבתי לבד על זה, אפילו שאני ראיתי את זה אחרי זה, אז אני נוהג להגיד את זה. כי זה נראה לי יותר, זה נראה לי קרוב לאמת. באמת, יש כאלה אומרים שהיום ראשון זה על ניצחון ש... מה הקושייה, כן? הקושייה, מבינים, כן? כי הרי הנס היה מספיק ליום אחד, אז הנס רק היה לשבע ימים, אז למה חוגגים שמונה ימים, כן? כן, פשוט. אז יש תירוץ ידוע שהיום הראשון חוגגים על הניצחון של המלחמה, ושאר השבע ימים חוגגים על הנס של החנוכיה. אז בפשטות, מה שאני חשבתי, וככה נראה בקדושת לוי, וככה נראה בפשט, שזה לא, לא רוצה להגיד המילה לא נכון, כי יש גדולי ישראל שאומרים את זה, אבל זה לא בדיוק בפשט. כי במהלך הפשוט זה ממש לא ככה. אנחנו רואים מכל הנוסח של ולניסים והנהירות הללו והכל, שכל החגיגה שאנחנו חוגגים זה קשור לניצחון המלחמה, וזה לא קשור לשמן בכלל. כן, זה נכון רבי ירוחם? כן. ככה אנחנו אומרים. הנהירות הללו, אנו מדליקים על הניסים, על הנפלאות, על תשעות, על המלחמות. אוקיי, בסדר, שאתה אומר על הניסים, אולי זה גם כולל את הנס הזה. בסדר, אבל זה לא קשור דווקא לנס הזה, זה כולל הכל. אותו דבר בעל הניסים, הרי נמחנו זמן לחיים מצוות עשה. שאומרים בעל הניסים, בעל הפורקן, בעל הג'ה, ומאים התתיהו, ואת הברחמך הרבים, אף אחד לא מדבר על שם הזית שם. אף אחד לא מדבר על זה. רבת את ריבם, דנת דינם, נקנת את תקמתם, מסרת גיבורים והכל. אף אחד לא מוזכר בכלל על שם הזית. אז רואים שכל החגיגה לא קשור לשם בכלל. ועל זה, אלא מאי, בשביל העניין של הנס, בשביל העניין של הנס, היינו צריכים לחור, כמו בפורים, חוגגים יום אחד. אז נכון בפסח, חוגגים שבע ימים. בסוכות, שמונה ימים. הסוכה זה שבע ועוד אחד, שמיני עצרת. אז פה, אבל פה, בפשטות, בדרבנן,
בעניינים של התורה, שזה תורה שבכתב, זה אורות גדולים שהיו, אז הדבר נמשך 7 או 8 ימים. אבל פה בדרבנן אין כזה כוח. אנחנו רואים שבפורים חוגגים רק יום אחד. כן? אז דחורה היה צריך לחגוג רק יום אחד. ולמה אנחנו חוגגים 8 ימים? מזה שנמשך העניין, היה נס אחר. שזה הנס הזה נמשך עד שבוע. ראו מזה שהנס שבעצם אנחנו חוגגים ניצחון המלחמה. אבל השם הראה לנו שהנס של האור של ניצחון המלחמה זה נמשך 8 ימים. אז בעצם החגיגה זה לא קשור לשם הזית. זה רק היה סימן שהקדושה של הנס והאורות מתעורר בכל שנה 8 ימים. שזה ממש כמו דורייתא. ממש מעניין. בפורים שזה דברי קבלה זה לא כמו דורייתא, וזה רק יום אחד. פה שזה אחר כך, שזה כבר לא נביאים. בפורים זה עדיין נקרא דברי קבלה. ואף על פי כן זה כמו דורייתא ונמשך 8 ימים, כמו סוכות עם שמיני עצרת. וכמו בפסח שבעצם השבוע זה השמיני עצרת של פסח. שזה 8 ימים. אז זה העניין שזה ממש כמו דורייתא. ובאמת זה כתוב בספרים שהעניין של... יש ספרים שכותבים שבאותו שנה בשביל הגזירות לא חגגו את חג הסוכות. וזה היה השלמה של סוכות. ובאמת זה נמשך, זה קשור לסוכות. עד כדי כך שיש דעה של בית שמאי פוחד והולך, מה הקשר? כמו פרי החג. מה זה קשור? פרי החג פוחד והולך לרמז על הגויים שהם יורדים. אבל מה קשור פה? פה יותר טוב להגיד כמו בית הלל, מעלים בקודש. אבל הכוונה, כי בית שמאי מבינים, הם לא מדברים סתם. הם מבינים שזה קשור לסוכות. כי השורש של דרבנן זה שורש של דורייתא. אז איפה השורש של חנוכה? השורש זה בסוכות. וכמו שנסביר, יש באמת קשר חזק בין סוכות לחנוכה. נגיד, בליל הסדר יושבים עם הילדים בבית. עדיין בקושי יצאנו משול תחתית במצרים. עדיין אנחנו לא במצב, עדיין אנחנו בקשות עצמך. אנחנו עדיין לא בקשות אחרים, בקירוב רחוקים. צריכים לטפל בעצמנו. בקושי יצאנו מפח הזבל במצרים. אבל אחרי זה היה שבועות, קיבלנו תורה, ראש השנה, כיפור, וסוכות, כל יהודי, יחסית כל אחד לפום דרגה דילי, כבר קצת בדרגה של קירוב רחוקים, שכבר יכול להשפיע גם על השני. זה נקרא בזכות סטי מביתי החוצה. כבר יוצאים בחוצה, כל אחד נהיה שליח, לקרב, וזה בסוכות. ועוד יותר בחנוכה שזה למטה מעשרה, שכל יהודי במידה מסוימת יש לו כוח להשפיע על אחרים גם כן. לפחות הילדים שלו וחברים ומשפחה. זה העניין של, זה העניין של חנוכה. אשר זה נמשך מסוכות, שכמו סוכות זה ענני הכבוד אהרון הכהן, זה עוד. מה זה אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומכוון התורה. אותו דבר חנוכה זה גם כן עוד. חנוכה זה עוד. מה זה עוד? זה עוד הפעם אהרון הכהן. אבל זה אהרון הכהן ביתר סט ויתר עוז שיכול לרדת למטה מעשרה. אנשים שבסוכות לא הצלחת להשפיע עליהם, בחנוכה גם עליהם תצליח להשפיע. וככה באמת שבת זה הכי גבוה. אבל לא כל אחד מתחבר לזה. צריך להבין, צריך לדעת, שכל להעריך את זה, לדעת. צריך דעת ושכל להעריך את השבת. החג זה פחות. איך אני יודע שהחג זה פחות משבת? השבת עשה את זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, החגים אנחנו עושים את זה. איך אני יודע שזה פחות? בשבת אסור אוכל נפש, בחג מותר אוכל נפש, אלא מהי? הקדושה פחות. אבל יותר אנשים מתחברים לזה. בכל פלוס יש מינוס, עדיין דכתיב, בכל פלוס יש מינוס, בכל מינוס יש פלוס. אני אומר הרבה פעמים, עדיין דכתיב חבל על הזמן. אז דווקא במינוס הזה של החג, שזה לאחורה פחות משבת, אבל ההשפעה של זה יותר חזקה. ויותר אנשים מתחברים לפסח ולסדר וסוכות ושבועות, בוודאי הפחד השם שיש בראש השנה ויום כיפור, יום כיפור. היום כיפור זה לא בדיוק, כי זה כן קדושה כמו שבת. לא. אוקיי, יום כיפור. לא, רואים שלא. אם אתה אוכל בשבת, אין אתה אוכל בשבת או עושה מלאכה בשבת, אז מה אתה? בשבת סגילה. אז ביום כיפור פחות, אלא מה, זה שאסור אוכל נפש, כי אסור לאכול. זה שאסור אוכל נפש יום כיפור, לא מכיוון שיש לזה קדושה כמו בשבת, כי למה שיהיה מותר אוכל נפש, הרי אסור לאכול.
אז בעצם יום כיפור זה גם... אז בעצם יום כיפור זה גם כמו בחג, ואנשים מתחברים לזה יותר. עכשיו, בחנוכה ופורים, הקדושה לאחורה עוד יותר פחות. והראיה, שמותר לא רק אוכל נפש, מותר לעבוד רגיל. ודווקא שמה אנשים עוד יותר מתחברים לזה. פרסום הניסה, איך אנשים אוהבים את פורים, וחנוכה קורא לזה הרמב״ם, מצווה חביבה מאוד, וכולם נהיים פה קיצונים, עושים מהדרין מן המהדרין. כי למה? כי דווקא כי זה יורד למטה מסרה. ואנחנו רואים את זה גם כן, שבזמן, בשבועות, היה קפה עליהם אר כגיגית. עד סדר, קושיית התוספות, המדרש, אמרו נעשה ונשמע, למה צריך לכפות עליהם כפייה דתית וזה. אז זה תורה שבכתב, תורה שבפה, אבל אחד התירוצים, אני אומר את זה ביתר, אני קצת פתח את זה, אבל יסודתם בערי קודש, הרב מברדיץ' וכו', אני קצת אומר את זה בתוספת ביור, שבשבועות, נכון, היה צריך כפה לאחורה, שבועות, היה התגלות אלוקית הרבה יותר מפורים. זה קשור ליציאת מצרים, שזה שלא כדרך הטבע, מתן תורה, וקולות וברקים, ועוד היו אנשים שלא רצו, על כל פנים תורה שבעל פה. איך בפורים, שנים אחרי זה, שהיה ניסים מלובשים בטבע, לא היה כזה התגלות אלוקית, ופה כולם קימו וקיבלו. איך זה קרה? אבל יש בזה דבר פשוט מאוד, וזה יותר מבואר, מי שמבין, איש ביץ, רבי צדוק, וכל אלה רב קוק, וכל אלה, יש פה הסבר פשוט. כי אמנם כתוב בגמרא, אכשר דרה, בתמיה, אבל אומר רבי צדוק, זה גם כן אכשר דרה בניחותה. יש ירידת הדורות מצד אחד. מה? אכשר מלשון כשר? כן, זה יותר מוכשר. אז לאחורה אנשים אומרים אכשר דרה, היום זה יותר טוב. אבל בגמרא זה כתוב בלשון בתמיה, כי יש ירידת הדורות. אבל כן אומר רבי צדוק, שגם ככה, אבל זה גם בניחותה. יש ירידה מצד אחד, וגם מצד השני מתקדמים. הרב קוק מדבר על זה הרבה. לקראת הגאולה אנחנו מתקדמים. ולכן, אז כמו מה שלא השפיע אז, האור הגדול שהיה אז לא השפיע על כולם, אבל כך כמה שהדור מזדקך. אומר הרב מרדיצ'וב, זה שהיה בדרך הטבע, בפורים, בחנוכה, גם כן היה מלובש בטבע, זה לא מכיוון שפחות, כפוך. כי הקדוש ברוך הוא מעדיף לעשות בטבע. אבל יש דברים שאין ברירה. אבל אם אפשר לעשות בטבע, ואומר פשוט, הטבע כבר יזדקך יותר. כי העולם מתקדם. אפשר לראות את זה אפילו היום. אפשר לראות כל הטכנולוגיה, זה גם כן, מה זה טכנולוגיה? רוחניות. כי בעולם שמה, בעולם האמת, רוחניות אינו תופס מקום ואינו תופס זמן. בעולם האמת זה היה תמיד ככה. אתה דיברת פה, ושמעו אותך, וראו אותך מסוף העולם ועד סופו, וזה נשאר קיים הדיבור, נצחי, כי רוחניות זה לא תופס לא מקום ולא זמן. פה בעולם המוגבל זה לא היה ככה. אנחנו כבר ימות המשיח. ורואים גם כן, ימח שמם כל שונאי ישראל, אבל יש בעולם הניור איזושהי דמוקרטיה, אפילו שבשבילנו זה לא טוב, אבל בשבילם זה משהו. זה לא שחיתות כמו שהיה פעם. יש דברים שלא מתאים לעשות את זה רשמי. יש טיפה יותר טוב גם אצלהם. אני לא מדבר על הערבים. זה משהו אחר. מח שמה מזכה. אני לא מדבר עליהם. מדבר, בעולם יש איזשהו צדק יותר מפעם. בכל מקרה, כל מיני דברים. על ביבי. מה? אסון. החלאה. הוא צודק. הורג. שנאת אחים, לא נדבר. אתה מתחיל שנאת אחים, מפה אנחנו נופלים. השם ישמע. בקיצור, נמשיך הלאה. אני... אתה הלכת לשם. אנחנו אומרים בחנוכה, ראש ימיני נסית. שהימין שביבי יהיה לו, יעלה ויצליח, ינצח את המלחמה, ואף אחד לא יוכל עליו. יבוא המשיח, הוא יעביר את המקום למשיח. לב שרים ומושלים ועד השם. נכון, ראש ימיני. הרי נוכל זה זמן לקיים מצוות עשה. מה אתה מכוון כשאני אומר? אני אמרתי, אני אומר במה אסור, ראש ימיני נסית, מכוון על ביבי. ואויב שמו מחית, כל שונאי ישראל. רוב בניו וקנייניו על העץ תלית. ימין השם עושה חיל. לבנימין, ימין... אז בקיצור, נחזור לענייננו. מה אומרת אפילו שואב המים, הקדוש ברוך הוא ממנה אותו. בטח, בטח, זה לא לבד.
בקיצור, מה אני רוצה להגיד, אנחנו נחזור לענייננו. אז איך באמת, אז לא, היום עם זה שזה בדרך, אז העולם יותר מזדקך. העולם יותר מזדקך, ולכן יכול להיות, לעשות ניסים בדרך הטבע. מה זה הסביבון? מסתובב, אבל אחד מסובב את זה מלמעלה. זה נראה מסתובב בדרך הטבע ככה, אבל אחד מסובב אותו. זה העניין של חנוכה בפורים. בכל מקרה, אז בפורים, בוא נתחיל עם פורים ונגיע לחנוכה, כי פורים זה היה לפני חנוכה. אז חזן אומרים את זה על פורים, קימו וקיבלו. למה? אז מבואה באישביץ, כל הדברים האלה, כי זה באחרית הימים, העולם כבר יותר מזדקך, אז כבר ירדו לנשמות יותר נמוכות, שבמתן תורה עדיין לא התחברו, ופורים הצליחו לתקן אותם גם כן. אז שאנחנו חזן אומרים את זה על פורים, למה? כי זה היה לפני חנוכה. אבל זה עוד יותר בחנוכה שזה היה אחר כך, אז כאלה שגם בפורים לא קיבלו תיקון, בחנוכה. מצווה חביבה מאוד, כולם מתחברים. מי שרק מדליק נר חנוכה, בשמחה, יש את השורש בקדושה. גם אם הוא שמאלני, אם הוא מדליק נר חנוכה, יש את השורש בקדושה. אני אספר לכם סיפור. אתם יודעים, בהלכה היבשה, יש משהו שהיום לא מיישמים את זה. כי היום הרבנים לא יפסקו ככה בגלל... אם מישהו, אדם רשע, מה זה רשע? רשע? בהלכה היבשה, זה אי אפשר להוציא את זה החוצה. היום הרבנים לא יישמו את זה גם כן. אם מישהו נפטר חילוני, לא מטבלים עליו, ולא אוכלים ושותים ושמחים, לא אומרים קדיש, לא אומרים כלום. אבל אומרים הרבנים, זה לא היום. זה פעם היה שכולם היו דתיים, ואחד כזה בא ונלחם וכופר ורב, זה לא בושה אצלו. זאת הייתה הלכה. אפיקורס, כן. והאמת היא שזה, אני, יש לי ראיה שגם אחד כזה שלא יש משיבה ולא אומרים קדיש עליו וזה, אני שואל שאלה, למה לא צריך לעשות לידוי נשמתו? זה עד הרבה. אחד כזה, תגיד לא שנה קדיש, תגיד עליו 1,000 שנה קדיש. אז אני אף פעם לא הבנתי, אבל עד שכאן... יפה, יפה, אני עכשיו התאהבתי מזה. הפוך. נכון. אבל העניין הוא... איזה יופי. העניין הוא דבר פשוט. רואים אצל חזקיה גם כשביזה, ביזה את אבא שלו, גרר עצמות אביו בשביל לתקן אותו. כן. אז העניין הוא, מה שיש הרבה ראיות על זה, אולי כבר דיברתי איתכם פעם על זה. זה לא בעצם, בעצם אהבת ישראל. אתם יודעים, בבא סאלי, סיפרתי לכם, הוא הלך פעם לקבע של בן גוריון, לתקן כן, אותו. כן, כן. אמר, עשה כמה דברים טובים לעם ישראל, כך אמר. שמעת איזה מנכת שלו. הנהג שלו סיפר את זה, והוא אמר שהם נסו בלי דלק. נגמר לו הדלק, אומר לו קטע. זה היה אז? כן. של הרשב"י. לא, זה לא קשור. לא, גם לשם לגוריון, היה כבר כמה פעמיים. אני זוכר את זה. הוא לא אמר שזה קשור. אני חושב שזה... לא אמר שזה אותו, שזה קשור. זה היה גם הסיפור הזה שם. לא משנה. אולי אני טועה. אמר... אמן. בכל מקרה, אמר הבבא סאלי... כן. אני רוצה לנסוע לבן גוריון, רוצה לנסוע לקבר שלו. לא, אני אומר לך, הנכד אמר לי בדיוק כמו שהוא אמר, אני רוצה לנסוע לקבר של בן גוריון, ואמר, עשה כמה דברים טובים לעם ישראל, ונשמתו נמצאת בצער גדול, הוא רוצה לעשות את אהבת ישראל. אז למה בקבר? לא הבנתי, הוא לא יכול לעשות בחדר שלו את התיקון הזה. יש דברים שבקבר זה יותר טוב. יש דברים שבקבע זה תופס יותר, אתה רואה? יש הולכים לקבע, למה הולכים לקבע? יש עניין שבטד בערב ראש חודש הנשמות יורדות לציון שלהם. כן, זה צדיקים, אבל הוא עדיין היה שם, הוא לא עלה שם, הוא עלה לא עלה. לא משנה, לא משנה, צדיקים, זה אהבת ישראל, גם אם אחד הוא היה לא בדיוק ורחוק מבדיוק, רוצים לתקן. אז למה באמת אוכלים ושותים ושמחים? הילד במקור, באורגנל, זה לא עושים ככה היום. עושים ברכות. לא. ברכות, תיקון. כן, כן. לא, איך אמר איזה מישהו? אחת. מה אני עונה לו? הם שמחים, אתה עושים ברכות. זה הכוונה, שמחים. הוא אומר טוב, אוכלים ושותים ושמחים, עושים תיקון. תירוץ טוב? לא. זה מה שאמרת? עכשיו אמרת תירוץ טוב. טוב. אני אומר משהו אחר. הנה הוא אומר. אמן, הרשע. מה הוא גרם? בגזרה שלו להרוג את כל היהודים, הוא גרם להם שהם יתאחדו. נכון. מה השכר שלו? מבני בניו לימדו תורה בבני ברק. אומר מודיץ' כי יצא קידוש השם. רשע, רשע, אבא של הרשע, נכון. נגד הקדוש ברוך הוא, נגד הכל, בגלל שהוא ייחד את עם ישראל. נכון. זה,
הקדוש לא מקפש. מה זה יהודי? יהודי שהוא מעל הכל. אז מה אני רוצה להגיד? נו, מה אתה אומר? בעצם הוא אמר דבר יפה. אוכלים ושותים ושמחים, עושים ברכות, אזכרה. זה תירוץ יפה רב ירוחם, לא? זה הוא עכשיו. עושים תיקון, זה לא אוכלים ושותים ושמחים חס ושלום. אוקיי, נו, מה אתה אומר? פעם נכנס איזה מסנגד, נכנס לאיזה אדמו"ר שהוא לא החזיק ממנו, ופתאום עבר שנה, הליטאים לא עושים את זה, עושים אז הילולה, ומביאים בשר ודגים, החסידים כמו הספרדים, כן, האזכרות, והוא אומר, אומר הליטאי הזה, גם אני לא הייתי חסיד גדול של הרב הזה, אבל עד כדי כך לעשות סעודה? עד כדי כך? בקיצור, אז למה באמת אוכלים ושותים ושמחים? אני מביא ראיה גם כמרבי עקיבא. רבי עקיבא, רבי עקיבא, מה עושה? מדובר על מלשין. מלשין שבאמת אחד כזה צריך להרוג אותו. בזמנים שהיו מלשינים. מוסר. מוסר. ורבי עקיבא מוצא אותו, מוצא אותו, מוצא איזה מישהו שאתם מכירים, הולך עם העצים, הוא תפס, הוא שורף את עצמו. רגע, עוד מעט נגיע לבן שלו. הוא שורף את עצמו, וזה, הוא תפס שזה הוא היה... הוא היה מלשין, הוא היה כן, הוא היה מוסר. והתיקון שלו היה שכל יום היו מחיים אותו, ושורף את עצמו, ושורף, וככה. זה גמרא מה שאתה אומר? גמרא, חזר, אולי מדרש, זה חזר. מדרש או גמרא? יש לי את זה בסידור, לפני זה חזר, מה זה משנה. והוא הולך, ורב עקיבא ריחם עליו, אפילו שזה מלשין, אומרים ולמלשינים אל תהי תקווה, אבל רב עקיבא אוהב ישראל אמיתי, מרחם עליו. אומר, יש לך תיקון? שאל תקן אותך? כן, יש לי בן. עם הבן שלי, לצערי, לא שלחתי אותו לתלמוד תורה, והוא לא יודע א' ב'. היום פה לפחות בבתי ספר אצלנו, לפחות יודעים א' ב', יותר קל להחזיר אותם מתשובה. אבל כאלה בחוץ לארץ, שהוא לומד באיזה פובליק סקול, איזה משהו, הוא לא יודע א' ב' אפילו. הוא לא שלח אותו, הוא שלח אותו לפובליק סקול. כן. ואומר, אם אתה תצליח, אם הוא ידע א' ב' ויגיד עליי קדיש, יהיה לי תיקון, אני אזכה להיכנס לגיהנום. ואז מי הגיהנום? פשעי ישראל בגיהנום, 12 חודש. אז רב עקיבא הלך לחפש איפה הילד. כן. מעניין. אם רב עקיבא יגיד עליו קדיש עם כל הכוונות, זה לא עוזר מה שהבן יגיד. אני אומר את זה הרבה בניחום אבלים. אז משהו מעניין רבי ירוחם, לא? רב עקיבא יגיד את זה עם כל הכוונות, זה לא יעזור כמו הבן יגיד את זה. זה גם משהו, זה לא שזה כלום. אבל עוד יותר שהבן בתימות שכיזה הבן. כמו הגאון וילנה שאמר קדיש על המינקת שלו. או. אמר לו, אחרי שלא זוכר, הוא אמר לו, די, אל תקרא עליי יותר, אני כבר נמצאת בעבודה שבא למעלה. אני אעלה יותר מדי גבוה, כבר לא. טוב. בכל מקרה, אז רואים מה זה אהבת ישראל. זה אחד, המוסר הזה, זה בוודאי אחד שאוכלים ושותים ושמחים, לא מטבלים, לא יש משיבה ולא כלום, אבל אומר את ההזכרה עושים. זה כן עושים, ההזכרה וזה, אוכלים, אבל לתקן אותו צריך, זה לא קשור. אז אם צריך לתקן אותו, למה שלא יגידו קדיש? למה לא יושבים שבעה? ולמה זה? העניין הוא פשוט, זה למען ישמעו ויראו. אחרי זה בשקט, תגיד קדיש, תגיד עוד יותר קדיש. למען ישמעו ויראו, זה לבזות אותו, שכולם ידעו לא להתנהג ככה. זה למען, בזה לעילוי נשמתו. אז אני, אז היום לא מיישמים את זה. לא נשמתו, זה שאחרים לומדים. שלומדים, לא לומדים, ונזרים, עשו לו ככה, איך הוא מת כמו, כן? חזקי המלך, ביזה את אבא שלו. אז מה, אז אתם חושבים שחזקי המלך לא אמר קדיש? אבל בגלוי, עשה ככה, אולי אפילו לא אמר קדיש. בשביל לבזות אותו, וזה לא נשמתו. מה אני רוצה להגיד? כן. אני זוכר סיפור שהיה בירושלים, שני אנשים, חרדים, יראי שמיים, עבר מה שעבר עליהם, התאבדו אחד, אחרי חודש התאבד מישהו אחר. באורגינל, מי שמתאבד, יש כל מיני הלכות, איך ש... חוץ לבית העלמין. כן, כל מיני הלכות, ולא מכבדים, ושום דבר. אבל היום אומרים, הרבנים זה חולי נפש, זה לא בשליטה, זה לא נקרא מבית עצמו לדעת, וברגע האחרון הוא מתחרט בטוח. אז עושים לוויות ומספידים הכל כרגיל. אני זוכר, הייתי בדבר כזה, שאני הכרתי אותם, ואחרי חודש השני, אמר לי איזה רב חכם, אם לא היו מספידים את הראשון ככה, השני היה חושב פעמיים. אומר, אני לא רוצה לפסוק דברים כאלה, אבל אולי לא צריך להגזים לכבד ולהגיד עליו היה תלמיד חכם וזה וזה. הוא לא אשם, הכל בסדר. אנשים ילמדו?
ככה הוא טען, אני לא יודע אם הוא צודק, אבל הוא אומר זה היה חודש אחד אחרי השני. אבל עשו. כן, אני לא אומר מה למעשה, סתם אני מספר סיפור. מה, מה היה שם? אנשים עברו משברים. מה? אנשים עברו משברים, מה זה משנה? לא משנה. זכרונם לברכה, יהודים מסכנים. אוקיי. בכל מקרה, מה אני רוצה להגיד? אז אני רוצה להגיד, או, למה אני אלמדו? אז אני מכיר, אז למה הרבנים היום פוסקים אחרת? כי אומרים, זה על אחד שאין לו באמת אמונה בשום דבר, אבל אם יש לו משהו אמונה, אז בכל מקרה, יהודי ימני, ספרדי, חילוני, בטוח שיש לו אמונה, הוא לא עושה משטויות אידיאולוגיה. איפה זה מתחיל עם שמאלנים שכן עושה משטויות אידיאולוגיה ונלחם נגד הדת, ואם הבן שלו חוזר בתשובה, כואב לו. אבל גם שם מנסים הרבנים למצוא אתרים, שגם החזון איש אומר שאין היום כופרים, יש הסתרה וזה. יתרים למה? יתרים למה? כן, לקבור אותו, כן, להתאבל עליו. אז אומרים, יש לו כן אמונה. מחפשים, אני אספר לכם סיפור, מה זה מחפשים את האמונה בכוח. הרב אלישיב היה מהרבנים שיחסית היה יבש בעניין הזה, הולך עם ההלכה כמו יקה ולא מחפש אתרים. אז היה סיפור, מישהו סיפר לי ממש בשמות, אני לא זוכר פשוט. היה אחד בעל תשובה, שאבא שלו היה קיבוצניק, שלא שומר שום דבר, לא כשרות ולא יום כיפור ולא שום דבר. והוא מכיר את ההלכה, והוא שלח איזה מישהו, מישהו סיפר לי. ואז זה מישהו לשאול את הרב אלישיב אם יכול להתאבל על אבא שלו. והרב אלישיב מתחיל לשאול. אז הרבנים אומרים, הם צריכים איזה משהו קטן, שזה מראה שהיה לו אמונה. אז מתחיל, זה הוא שמע לו, זה שמע לו, הקשרות לא, קיבוצני כזה, זה לא, זה לא. ואומר, אז רב אלישיב אומר, אוכלים ושותים ושמחים. קיצור, אבל הוא בכל זאת, הוא הלך, הוא לא רצה להעביר את זה לבן, הוא הלך לחפש, בכל זאת, הוא שאל את הבן, תגיד לי, אכל... לא, אכל בכיפור זה בטוח ולא אכל קשר בטוח. אבל הוא שאל את האבא שלו לפני שהוא מעביר, אכל חמץ? אומר, אכל חמץ, אבל מה ש... הוא אכל בליל הסדר חמץ הוא מצא. אכל גם מצא. אכל גם מצא בליל הסדר. אז הוא אומר, הוא הלך להגיד לרב אליה שהוא לא אמר לו כל הזה, אמר לו, אני כן מצאתי משהו, הוא אכל מצא בליל הסדר. אם כן, צריך להתאבל עליו רגיל. אז הוא אומר לו, אבל הוא אכל גם חמץ. הוא אומר, זה כבר לא משנה. לא נורא. אומר, לא נורא חס ושלום. נורא, נורא, אבל אפשר להתאבל. אומר, למה הוא אכל מצה? לא, אמר רב אלישיב, למה אכל מצה דווקא בליל הסדר? אז היה לו איזושהי אמונה. אז אם מחפשים תמיד לדון לכף זכות, אם היה לו טיפת אמונה, אין כבר את ההלכה הזאת. אפשר להשתמד בתינוקות שנשבו? נכון, אבל תינוקות שנשבו... אז לכן יש רבנים אחרים, בתינוקות שנשבו יש מחלוקת בהלכה, מחלוקת רצינית. כי יש רבנים, לכן אני אומר רב אלישיב, יש רבנים שיגידו תינוק שנשבע ונגמר הסיפור. אבל רב אלישיב כנראה לא הסכים כל כך, כי יש מחלוקת. יש מי שאומר, זה לגבי הלכות ריבית, זה לגבי הרבה דברים. יש מי שאומר, יש הרבה סוברים שתינוק שנשבע, זה דווקא אם הוא היה, שזה לא שייך היום. הוא באיזה מקום באפריקה, ואין תקשורת פעם, והוא לא שמע על היהדות בכלל. אבל אם הוא שמע, זה לא נקרא תינוק שנשבע. אבל רוב הרבנים היום לא פוסקים ככה. כי גם אם אני הייתי נולד בבית חילוני, מי אומר שהייתי חוזר בתשובה? המציאות שלא קיבל את החינוך כמו שצריך, גם אם הוא שמע, זה לא, הוא שמע את זה בצורה שלילית. ולכן הדגשתי רב אלישיב, שהוא היה ככה, ואף על פי כן, הוא חיפש בכוח איזה משהו. ולכן מה שרציתי להגיד עם זה, איך הגעתי לזה, אני לא יודע בכלל. בכל מקרה, אז אני אומר, גם ורואים רב עקיבא גם כן, שגם שמאלנים. שרואים רב עקיבא אומר, הרי הוא היה גם כן כמו שמאלני. הוא היה אנטי. כתוב בגמרא שמה, עם הארץ מותר לשחטו ביום הכיפורים. אומר המרשה שזה דרך גוזמה. זה לא הכוונה באמת לשחוט אותו. זה ככה להתבטאות על אנשים ששונאים תלמידי חכמים. ואז בא רב עקיבא ואומר, נכון, הם שונאים באמת תלמידי חכמים. אני שהייתי, אני יכול בדידי, אבא עובדה, שאני הייתי עם הארץ, הייתי אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמור. אז תמיד מפרשים את הגמרא, שרב עקיבא בא לחזק את זה, נכון, הם השמאלנים האלה, שונאים תלמידי חכמים. אבל אני מפרש שזה הפוך. רב עקיבא בא לחלוק.
אל תשחט אותו, תירגע. גם אני הייתי ככה, ותראה מה אני היום. תאר לעצמך אם מישהו היה שוחט אותי. ואשתו, הבת של כלבה סבוע, היא היה לה שכל. אבל היה לה שנאה. זה לא סתם שלא ידע ללמוד, היה לה שנאה. אשתו של כלבה סבוע, היא הייתה בחורה חסידה. לא בחורה ליטאית. היא היה לה שכל להסתכל לו בעיניים, ולהבין שיש לו... נשמה גדולה. יש לו נשמה גדולה. וזה, זאת אומרת, ואפילו אם הוא שמאלני, אנטי, אי אפשר לדעת אף פעם. יש גם שמאלנים שחוזרים בתשובה. אוקיי. טוב, עד היום. עד היום, כן. במיוחד בימים... במיוחד היום, נכון? צודק. אז אני חוזר לעניינים שהתחלנו. אז אנחנו עכשיו ב... אנחנו פה בחנוכה מדברים על קושיית הבית יוסף, למה 8 ימים ולא 7 ימים. אז התחלנו עם זה של ניצחון המלחמה, אבל שזה לא בדיוק, שאנחנו חוגגים בעצם כל השבוע על ניצחון המלחמה, רק אז הנס, רק זה, רק סימן, סימן שזה כמו בסוכות, שהאור נמשך 8 ימים. תחילתה דגאולה. נכון, התחלת דגאולה, אבל זה העניין שהאור, השמן רק היה סימן להראות לנו, אתה הבנת את זה? אנחנו בעצם לא חוגגים את השמן. אתה תראה במוסך של ולניסים, לא מוזכר שמן בכלל. אנחנו כל 8 ימים זה ניצחון של המלחמה. אבל מה? זה מכיוון, זה רק היה סימן שהאור של הקדושה והאור של הנס הזה נמשך 8 ימים. ולזה... ירוחם קוראים לספר מכבים, איך קוראים לספר הזה? גם ספר המכבים, שהוא מספר בשני הספרים. לא מוזכר נספח השמן. לא מוזכר נספח השמן, כי לא זה היה העניין. לא זה מה שחוגגים פה. הגמרא מדברת רק על זה, אבל במסכת שבת. כן, אוקיי, עכשיו. כן. טוב, לא, כי זה הסיבה למה שעושים 8 ימים. ואתם יודעים שרבנו הקדוש לא הזכיר את זה במשניות, כל הסיפור של חנוכה. הם לקחו את הכתר... כי הם, הוא כעס עליהם. היו צריכים לעשות את העבודה, במשניות זה לא מוזכר. רק בגמרא. זה המשניות אחרי... אך בשביל זה לפני גמרא. זה אחרי הסיפור של חנוכה, בטח. רבנו הקדוש לא מזכיר את זה. לא הכניס שום משנה, וזה היה בקופה שלו, ההלכות האלה, הדליקו נרות בזמנו, הדליקו נופיה. כן, כן, הוא לא מזכיר את זה, כי כעס, כעס עליהם, כי נכון, עשיתם את העבודה, אבל את המלוכה, הייתם צריכים להעביר את זה למלכי בית דוד. והוא היה מלכי בית דוד, אם היינו זוכים, הוא היה משיח. הוא כעס עליהם. יש, כל אחד בתפקיד שלו. מה זה קשור עם כעס עליהם? הלכות חנוכה, משנות חנוכה, מה זה קשור? תשאל שאלות, אבל זה מה שכתוב בספרים. שרבנו הקדוש הקפיד עליהם ולא הזכיר את זה במשנה. לא משנה, זה דבר ידוע. ובאמת הם נהנשו. זה כן מובן, כי הוא כעס עליהם. מה זה לא מובן? הם עשו דבר, לא בסדר. כאן, הם כבר משנו 200 שנה. עשיתם את העבודה השחורה, בבקשה, תודה רבה, תעביר את זה הלאה. אבל נגיד, מדיקים לראות חנוכה, למה הוא צריך להעניש את כל... בית ישראל. לא, לא, לא. הוא ידע שנוהגים ככה גם אם הוא לא כותב את זה במשניות. הוא ידע. אבל הוא רצה להניש אותם, לא שמתי את זה במשניות. אז כי עשיתם שלא בסדר. רוצה להראות זה סימן. מה שרב, מה שצדקים עושים זה סימן. סימן שזה לא בסדר. למה? יש מנהיג רוחני, יש מנהיג השמי. אתה מנהיג רוחני. זה שאתה עשית עבודה שחורה בצבא, כי לא היה מישהו אחר, זה משהו אחר. סיימת? תודה רבה. עכשיו תעביר את זה הלאה. וזה היה חוכמה, אם היו מעבירים את זה הלאה, זה היה דבר גדול. הם עשו מה שצריך, והם יכולים להיות פה, לעמוד בראש, הם לא עושים את זה. אני המנהיג הרוחני, מעבירים את זה למלכי בית דוד. ומכיוון, אנחנו לא מבינים, אבל מכיוון שלא עשו את זה, רבינו הקדוש הקפיד עליהם. בזמנם היה ייחוסים, עוד היה ייחוס. כן, בטח שהיה. וזה אומר משהו גדול, שכל אחד בתפקיד שלו. אחד צריך להיות מנהיג רוחני, אחד צריך להיות בצבא, אחד צריך להיות ראש ממשלה, וזה לא, זה לא קשור. וגם עם כל אחד בתפקיד שלו. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים הלאה. תפקיד שלך, תפקיד שלו, תפקיד שלו. כל אחד תפקיד שלו, אתה רוצה אותו של שלה? גם אני לא. נכון. תפקיד של ביבי. עכשיו עוד משהו. יש עוד עניין שגם חשבתי את זה, על השבע, שמונה, על הקושיית של בית יוסף, וגם מצאתי את זה, וגם מצאתי את זה, זה כתוב, אבל זה כל הדברים שאני חשבתי, זה בעצמי, ולכן אני אומר את זה תמיד כל שנה, וכנראה שאתם מכירים את זה, לא רק ממני, אבל אני אומר את זה. זה העניין, כי מה היה גזרה? שבת, חודש מילה. שבת, חודש מילה. לא נתנו לנו לשמור שבת, ידעו שבשבת שלנו זה היסוד. משה רבנו, משה רבנו אמר שהיה שגדל אצל פרעה, אז עשה את זה בחוכמה, תן להם איזה יום שבתון.
כי אחרת הם לא יכולים לעבוד. אז אמר, אוקיי, תבחר. אז הוא בחר בשבת. לכן אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, הוא כבר בחר בשבת. ולכן אומר את הספורט, וזכרת כעבד היית בארץ מצרים. מה הקשר שבת, זיכרון למעשה בראשית? מה קשור לזכר ליציאת מצרים? ואומרת הספורט, כי גם במצרים שבת נחנו בשבת. אז אומר, אז משה רבנו בחר בשבת. ובשבת מה היו עושים? היו מתאספים ומתחזקים, מספרים סיפורי צדיקים, ושירות ותשבחות, לומדים תורה, וככה מתחזקים, זה היה דלק לכל השבוע, מתחזקים באמונה, על אף כל הקשיים שעברו. אומר רבי דוד מלאלו, כתוב לא תסיפון, לא תסיפון לתת את טבע זה. אז כתוב שם א' זהירה שם, כתוב שם א' באמצע, א' באמצע לא תסיפון. לפי הדקדוק העברית לא היה צריך לכתוב לא תספון בלי א'. מה זה לא תוסיפון עם האלף? אומר מלשון אסיפה. הוא ראה שאיך הם מתחזקים, איך הם שורדים בקדושה והכל, כי הם מתאספים כל שבת. אני לא אתן לכם יותר להתאסף בשבת. לא תוסיפון. ויעקב אבינו אומר, אהספו, אמר הבעל שם, ואת אשר יקרא אתכם אחרית הימים, יהיו ניסיונות קשות, מה הפתרון? אהספו, להתאסף. ואומר הרב מרוז'ין, לפני ביאת המשיח יהיה כאלה ניסיונות, שגם לאנשים צדיקים יהיה להם קשה, יצטרכו לטפס על הקירות בשביל לשרוד באמונה. מה היה הפתרון, אמר הרב מרוז'ין, לדבר מצדיקים אפילו מאיתנו. אפילו מאיתנו. זה כל העניין של החגים האלה, לספר על הנסים הנפלאות. כתוב בזוהר הקדוש, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אומר, לאו דווקא בליל הסדר, כל השנה. ולאו דווקא סיפור יציאת מצרים, כל הסיפורים של השגחה פרטית. לעילוי נשמתם של הקדושים האלה, כמה איזה מחירים שילמנו כבר, כמעט 2,000 אנשים, השם ישמור, אבל שמספרים את הסיפורים של שמחת תורה, יש מאות סיפורים שאנשים שדווקא השבת הגן על אנשים, וכל מיני דברים, מספרים את זה, זה לעילוי נשמת הקדושים. שאנחנו לוקחים את המוסר השכל, זה לעילוי, זה לא מוריד מהקדושה של הקדושים. המסכנים, גם אלה שלא שמרו, אבל הם מסכנים, אבל הם זכו לדרגה גבוהה מאוד. כשמספרים את הסיפורים זה לא מוריד מערכם, הפוך זה מעלה אותם, כי לומדים את המוסר השכל. כשהתורה מספרת על החטאים כאילו של משה רבנו, של נדב ואביהו, זה מוריד משהו? הפוך זה מעלה אותם, זה מעלה אותם. גם אפילו קורח, כשאנחנו לומדים פרשת קורח כל שנה וכל הדברים זה מעלה אותם. אוקיי, אז זה העניין של שבת. מה זה שבת? אנחנו דבר ראשון של עם ישראל, מאויבי תחכמני, היוונים הבינו, שבת זה מה שמחזיק אותנו. שומר עלינו ברוחניות גשמיות, וגם חודש. למה חודש? חודש זה חגים. אז לא היה לוח. בלי ראש חודש, זה מה שהם רצו, שלא יהיה לנו שבתות וחגים. ולא יהיה לנו ברית מילה. זה היסוד שלנו, ברית מילה. לא נתנהג בקדושה כמו שצריך, בקדושת הברית. שבת חודש מילה ראשי תיבות, שמח. שבת מילה חודש. זה נותן לנו שמחה. כי השבת מביא לנו שמחה, החגים מביא שמחה, הברית מילה מביא שמחה. למה יש דיכאון? הוא חושב בגלל זה, בגלל זה, בגלל שאין קדושת הברית. תתחיל לתקן את הברית, תרגיש שמחה. וססון זו מילה, כמו שכתוב, ססה נוכה למרתך, כמוצא שלל רב. אז אני פעם לפני 10 שנים, אני לא זוכר באיזה רדיו זה היה, אני צריך לשאול את יוסל אייזנבך. אז הוא עבד שם בזמנו באיזה רדיו, קול חי או קול ברמה, אני כבר לא זוכר באיזה רדיו, לפני עשור פלוס. ופעם אחד הם עשו בעיר עתיקה, איזה רדיו יש שם בעיר עתיקה? אז הם עשו שם משהו, הביאו את הרב עמר להדליק נר חנוכה. הוא חבר שלי, הוא אמר להם, אני אביא גם איזה רב אשכנזי. אז הוא הביא אותי שאני גם הדלקתי נר חנוכה. אז נתנו לי 3 דקות לדבר. מה אפשר לדבר ב3 דקות? אמרתי, אני אדבר שבת, חודש מילה. דיברתי דקה על שבת, דקה על חודש, דקה על מילה. אז בשביל לזכור את הדברים האלה של שבת חודש מילה, אז עשו 8 ימים, למה? כי ב8 ימים יש ודאי שבת, ויש גם ראש חודש, ב8 ימים זה כנגד 8 ימי מילה. אוקיי, יפה? יפה מאוד. אני חשבתי את זה ומצאתי את זה גם כן אחרי זה. אז אותם, שזה הטעם הכי פשוט מה שאני, יש גם כמי שאומר את זה, אבל אני חשבתי את זה לבד, הרי יש כל מיני, זה, אם להגיד שזה, יש כאלה שאומרים שביום הראשון
נגמר הכל, כן? ואז למחרת כבר לא היה שמן, כי רק היה מספיק ליום אחד, למחרת זה התמלא, נהיה נס, התמלא בחזרה. ואז באמת קושיה, אבל זה מאוד קשה להגיד, הקדוש ברוך הוא מעדיף לעשות כמה שפחות ניסים, כמה שפחות שיהיה בולט. יותר סביר להגיד מה שאני חשבתי, אבל אני ראיתי את זה גם כן אחר כך, שזה פשוט נגמר לאט לאט, זה לא היה בולט. נכנס הברכה, וזה נכנס, זה הלך לאט לאט לשמונה ימים. ואם כן, זה מסתדר מאוד, שזה גם ביום הראשון היה נס, כי זה הלך לאט לאט. עוד משהו, בדרך יותר, בדרך סוד, שבני בינה, אנחנו היום, הכל זה שבע. אבל אנחנו, אבל למה יש באמת שמיני עצרת? כי זה הכל התחלה, שמיני עצרת זה יותר גבוה, זה כבר קשור לגאולה, היום זה רק שבע כי זה רק מידות, אבל אז יהיה גם מוכין. למשל, היום כבשנו רק את זין עמים, שבע עמים, כן? אבל אז נכבוש גם כן קני, קניזי וקדמוני, כי אז יהיה לנו גם את המוכין, שזה כתר, חוכמה, בינה, חוכמה, בינה דעת, כל הדברים האלה. וזה מתחיל מתת הלילה, שנכנסים ממוכין למידות, מלכות עד חסד, משם נכנסים למידות, מתחילים עם בינה. אז לכם בני בינה ימי שמונה, למה עשו שמונה? כאן זה כבר סימן שמתחילים ימות המשיח, שלא רק המידות גם המוחין, כבר נכנסים גם כן לבינה, בני בינה ימי שמונה. ובאמת זה קשור לסוכות, לכן בסוכות שזה גם כן בינה, עם העילה, אז יש גם כן שמונה ימים, זה קשור לסוכות, אז גם עכשיו זה בינה, בינה זה, בינה זה תשובה, תשובה מאהבה, גם בראש השנה זה בינה, אבל זה תשובה מהירה. אבל בסוכות זה תשובה מאהבה, וגם בחנוכה זה המשך, לכן זה שמונה, שזה לא רק המידות, גם כן בינה. לכן בני בינה, ימי שמונה. עוד דבר פשוט מאוד מה שאמרתי, וגם מצאתי את זה, כל הדברים מצאתי. כל הדברים מצאתי. אומרים שאומרים משהו טוב, חייבים למצוא את זה אחר כך. כי אין כזה דבר, במשך הרבה שנים, דברים כאלה פשוטים, שאף אחד לא יגיד את זה. עוד משהו, כי אם לא שמונה, זה יצא... חנוכיה של שבע. וזה אסור לעשות חנוכיה של שבע. כי במתכונתו לא תעשו כמוהו. אז לכן עשו את זה שמונה. כל הדברים האלה חשבתי, ומה? זה הרב קוק אומר את זה. הרב קוק אומר את זה? נכון ירוחם. מה הרב קוק אומר? למה לא עושים שמונה? כי במתכונתו לא תעשו כמוהו. אתה מכיר את זה? אז אני אמרתי את זה כל השנים, ומצאתי... מה? בגזל שינה. אז הסבא שלי רב חזקאל בנט, הרב מנייטרה, אמר פעם איזה משהו חידוש. אמר לו מישהו שפני ישוע אומר את זה. אמר לו, ואני לא יהודי? אז אני, ברוך השם, ברוך שכיוונתי. בקיצור, יש עוד דבר שכיוונתי לרב קוק בזמן האחרון שאמרתי, משהו שאמרתי שנים, בזמן האחרון מישהו אמר לי, הרב קוק בספרו דת כהן כותב את זה. על מה שקשור לשבועות. אוקיי. בקיצור, בוא נגיד משהו בפנים, יש לנו עוד כמה דקות, ואם הרב לוי לא יבוא ביום חמישי, אני אחליף אותו גם ביום חמישי. ואם לא, נחכה עוד כמה שבועות. רגע, מחר לא? לא, מחר נגיד בירושלים פשוט. אוקיי. הכל נהיה בזמן. אמן. בואו נראה בפנים קצת. דברים האסורים והמותרים בחנוכה, בואו ג' סעיפים. בחפי בכיסלב, מרן אומר חטא ימי חנוכה. אבל הרמה מגיע את זה, מתחילים, מה זה, הכל זה בקפה בכיסלב? איך קפה בכיסלב זה יום אחד, איך חטא ימי חנוכה ביום אחד? אז הוא מתקן את זה, צריך להגיד מתחילים חטא ימי חנוכה. אבל למה באמת מרן אומר את זה בחפה בכיסלב חטא ימי חנוכה? כי השורש זה ביום הראשון, אבל זה נמשך. ואסורים בהספד ותענית, אבל מותרים בעשיית מלאכה. ונהגות אנשים שלא לעשות מלאכה בעוד שהנרות דולקות, ויש מי שאומר שאין לה כלם. מתחילים שמונת ימי חנוכה, אומר המשבוע. כן, אני צריך עם רבי ירוחם שיעזור לי. הסיפור של יהודית, זה היה בטח הרבה זמן לפני הסיפור של מתתיהו? מה? כשיהודית עם מתתיהו, זה באותו זמן. זה לא באותו זמן, אני יודע. אז אני שואל, כמה? כן, באותו זמן. ממש באותו זמן? אז איך זה עבד? לפי הסיפור של יהודית, מובן שנגמר הסיפור. אז למה היה צריך את מתתיהו? לא, התחילה המלחמה. אין המלחמה, התחילה מרד. מי התחיל? מתתיהו התחיל? לא, היא התחילה? לפי הסיפור היא התחילה את המרד. היא התחילה. רגע, אבל אחרי שחתכו את ראשו, אז היה צריך את מתתיהו זה אחר כך או לפני זה? היו צריכים להילחם. הסיפור של החשמונאים זה לא הסיפור אחד.
דווקא למדנו אתמול, יהודה נלחם שנתיים, כבש את ירושלים, תיאר את המקדש, ואחרי שהוא נפל, אז הכל התחרפש עוד פעם, והכל צריכים מההתחלה. הפעם השנייה זה הרבה יותר גרוע. אבל ידעו שהיהודים יכולים למרוד. והיוונים רצו לחשבן לעשות נקמה על כל מה שעשו כבר עשה עליהם. אז יהודי זה אחר כך. אז זה באמת לא באותו זמן. יהודי זה אחרי יהודה המכבי? אחרי מתתיהו. רגע, יהודה המכבי זה האבא של מתתיהו? לא, זה האח של... זה הבן. בתקופת מי? שמעון? בתקופת מי? מי היה בארץ יהודי? יונתן. אוקיי, כי בבית שני, כשמלכו מלכי רשע, היוונים, גזרו גזרות על ישראל וביטלו דתם ולא הניחו אותם לעסוק בתורה ומצוות. כן. ופשטו ידם, זה לשון הרמב״ם, בממונם ובבנותיהם. כן. ונכנסו להיכל, יפרצו בפרצות וטימו הטהרות וצר להם לישראל מאוד מפניהם, ולוחצו מלחץ גדול עד שריחם עליהם אלוקי אבותינו והשיעם מידם ויצלם, וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים. כן. רגע, מי זה החשמונאי הזה? מתתיהו בן יוחנן, ומי זה חשמונאי? זה אותה משפחה. אז זה משפחה, זה שם משפחה כאילו. אבל בני חשמונאי, אז היה בן אדם שקראו לו חשמונאי? המשפחה הייתה חשמונאי. אז זה המשפחה. מתתיהו, והיה לו חמישה בנים, יהודה. לא, אין לך שמונאי. כמה? אבל אין בן אדם שקוראים לו חשמונאי, זה משפחה. יהודה, יונתן, שמעון אמרת לנו, אלעזר שנהרג בפיל ומי עוד? זהו. הכהנים הגדולים. מי? יוחנן. ומה זה הכהנים הגדולים? היה אחד מכהן גדול? מה זה הכהנים הגדולים? הייתה משפחה ועד כמה גדולים. היו כמה משפחות שמהם יצאו הכהנים הגדולים. עכשיו משפחה אחת שלטה בעסק הזה, אז היא תרמה כל הזמן שיהיו כהנים גדולים ממנה. אם כל זה עניין של פוליטיקה וכל דברים כאלה, כעבר הסיפור הזה למשפחה אחרת, אז נשאר אצלה. והרגום, והשיעו ישראל מידם. פה יש הרמב״ם הידוע שעל זה בונים פה. חזרה מלכות ישראל יותר מ-200 שנה. וחזרה מלכות ישראל יתר ל-200 שנה עד החורבן השני, שאז זה עבר לרום, לרומים, זה כבר לא היה יוונים עוד הפעם. אז זהו, כשגברו... רגע, 200 שנה, זה לא הרומים לא לפני 200 שנה הרומים? לא, זה אחר כך, זה בסוף. המלכות של של היוונים סלבוס נפלה אחרי 200 שנה, ואז התחיל הרומי, כן, ולא היה לנו כלום ברומאים, לא היה לנו אף אחד משלנו ברומאים. מי היה המלך? הורדוס למשל. הורדוס, לא נשא בסמתיים האלה הורדוס? כן. אז כן, מה אתה אומר שלו 200 זה של שומע? הוא מסביר וזה מה זה 200 שנה? שהייתה מלכות בישראל 200 שנה, וזה לא אומר שהם היו עצמאים. הם לא היו עצמאים ב-200 שנה האלה? לא. רק מכלל. בכלל לא הייתה תקופה קטנה שלו גם כן? הייתה תקופה קטנה מאוד בזמן יונתן שהם היו עצמאים, זו הייתה תקופה קטנה מאוד. אז הרמב״ם לא יודע מזה כאילו? לא, זה מה שכל החידוש הוא. שזה נכון שלא היינו עצמאים, אבל היה מלכות ישראל. אז זה נקרא מלכות אפילו שאנחנו לא עצמאים. למרות שזה לא בן דוד, ולמרות שלא היינו עצמאים. אפילו שלא היינו עצמאים. אפילו שלא היה... נו, אז אם כן... אפילו שלא היה יהודי קשה כל כך. אז זאת אומרת, מכיוון שהיה נציג יהודי, זה נקרא חזרה מלכות ישראל. היה לו תואר מלך. היה תואר מלך, אפילו שהיה... תחת, הוא לא היה מוסמך לעשות מה שהוא רוצה. הורדוס בתקופה הזאת. אף אחד לא אומר שמשל שצדקיהו היה, זהו, היה מלך. כולם אומרים שהוא היה מסכים של מלך, אבל היה תחת בבל. הושע בן אלה היה מלך, אבל הוא היה תחת... עדיין זה נקרא חזר מלכות ישראל. זה מה שכנראה, זה החידוש. הורדוס בימים ב-200 שנה יש גם את הורדוס. רגע, עם היוונים גמרנו. גמרנו, כן. אז איך פתאום השתלטו הרומיים שם? מי גמר את היוונים? הרומיים. אז זה לא אנחנו? זה לא הסיפור שלנו שאנחנו מכירים, שיהודי והחשמונאים? לא. אז על מה אנחנו חוגגים? כי בכל זאת היה ניסים. נכון. אז זאת אומרת, זה שהרומיים הצליחו, זה היה גם כן ניסים שלנו. לא,
היה עבודה טובה שלנו שהרומים הצליחו. הם הצליחו בגלל שהיו היהודים נלחמו ביניהם. ושזה הרומים הצליחו. היה פה ניסים כמובן, אבל היה מלובש בטבע כמו שאומרים. לא, עוד פעם. זה שהרומים כבשו אותנו, זה בגלל שאנחנו שני בני... זאת אומרת, בעצם המלחמה של החשמונאים היינו יכולים להצליח ושנסתדר לבד. אם היו... בגלל המריבות בינינו, אז הרומים הגיעו. בגלל שלא מסרו את המלכות לבית דוד. זה העונש. לכן הם לא הצליחו. אוקיי, אבל עדיין זה נקרא חזרה מלכות לישראל. כן. וכשגברו ישראל על אויביהם, אני רוצה לסיים כבר עוד שתי דקות, וכשגברו ישראל על אויביהם ועבדום בכ"ה בכסלוויה, נכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור במקדש, אלף פח אחד שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בולעת דקל יום אחד ולעד. ונעשה נס דיק מנהרות הנחכת ימים, עד שלא תשים ומציא שמן טהור. ומפני זה התקינו חכמים שבתו הדור שיהיו הימים האלה שתחילתם חפי בכסלו, ימי שמחה והלל. מדליקים בין הנרות בערב ולפסטיחה בתים כל לילה ולילה משנות הלילות, להראות ולגלות הנס. והיא מצווה, המצווה מדברי סופרים כקריאת המגילה. מה החידוש? אפילו שקריאת המגילה זה דברי קבלה, כמו מרדכי ואסתר עדיין נקראים נביאים. וזה רק מדברי סופרים, אז זה אותו דבר. בימים אלה אינה נקראים חנוכה, רוצה לומר, מה זה חנוכה? חנוכה פש, ביום חפה חנוכה מביאים. מפני שמימי סופרים חבל, אלא ככה אסור בין ההספיד לתענית, נוהגים עניים לסבב חנוכה לפתחים, ויש טעם זה על פי סוד. אוקיי, אז פה באמת אנחנו רק נזכיר את זה. מה על פי סוד? למה שהצדקה בחנוכה. מה? הצדקה בחנוכה, חנוכה גל, שמסבים עניים על הפתחים. עניים נוהגים לסבב אל הפתחים. טוב. ולכן, גם כן, זה עוד סיבה למה שצריך להדליק בחוץ, כדי שהעני בא, הוא לא יכול להגיד לו, available, שהוא לא עסוק, כי הוא רואה אותו. הוא רואה אותו, הוא לא יכול להשתמט. לא יכול להגיד שלא בבית. אז אני פעם, כן. אוקיי, בקיצור, אני אגמור עם הדבר הזה, מה שאני אומר זה כל הזמן. תודה רבה. שאני אומר את זה כל הזמן בעניין הזה, לאמת היא האמת האמת שלא כתוב מה שאומרים הלל ביום עצמאות על סמך הרמב״ם הזה של חזרה מלכות לישראל. לא שמע זה שאומרים את זה. אני יודע, הרבה מזכירים את זה שסומכים על זה. אבל האמת היא שכמו שהוא אומר, כי בגמרא כתוב הקטי עבדי אחשוורוש הנן, בפורים לא אומרים הלל, כי לא קיבלנו שלטון עצמאי. אבל פה בחנוכה כאילו קיבלנו שלטון עצמאי. אז הוא טוען רבי ירוחם שגם בחנוכה לא בדיוק. כן, אבל הוא כן מודה שבשעת מעשה בו בזמן כן נהיינו עצמאים. רק זה מה שהרמב״ם אומר שזה נמשך המלכות עצמאית 200 שנה, זה אומר רבי ירוחם שזה לא בדיוק. בגלל המריבות בינינו זה לא נשאר 200 שנה. אבל בעצם בו בזמן שהחשמונאים, יהודי ומתתיהו, הצליחו, אז באמת לא היה אף אחד עלינו. כי באמת אנחנו רואים בגמרא שמתי שאתה צריך להגיע לגוי, אתה לא יכול להגיד הלל. ולכן פה גם כן השאלה אם אנחנו עצמאים. אם אנחנו עצמאים, אנחנו צריכים לשאול את אמריקה כל דבר, והם מחליטים בשבילנו, עד כדי כך שאי אפשר לבנות את בית המקדש ושום דבר אי אפשר לעשות, כל דבר צריך לשמוע מה שאמריקה אומר, לכן הרבה לא אומרים הלל בשביל זה. טוב. כי זה השאלה אם זה נקרא חזרה מלכות ישראל. לא מדבר, בסדר. אז זה לא דתיים וכן דתיים זה משהו אחר, אבל נגיד שזה לא משנה. אבל עצם הדבר שזה, אתה לא עצמאי, אז זה לא יותר מפורים. כי בפורים זה אלה שלא אומרים. ולכן יש כאלה שאומרים בלי פרחה, כי זה לא ברור העניין הזה. מצד אחד, יש מלכות, אבל מצד שני, הקטי עבדי אחשוורוש. אם אני צריך לשאול את הדוד מאמריקה כל דבר מה אני אעשה, זה שאלה אם זה נקרא חזרה מלכות לישראל. שאלה מה קורה שהדוד אומר לך לא. אתה עושה או לא עושה? הדוד אמר לא להפגיז את בעיראק את התום. אמר לו בגין, אני אפציץ את זה, ולא תיתנו לנו, נאכל מרגרינה ולחם. אז בגין, אז בזמן בגין זה היה בסדר, שאלה מה עכשיו. לא, השאלה אם אנחנו יכולים להגיד להם לא. ויכולים להגיד להם. אתה אומר, אפשר להגיד לו. זה שלא אומרים לא כי רוצים להתייפייף, זה משהו אחר. לא, חשוב. אומר, אבל אתה יכול להגיד לו. ככה אומרים, לא יודע. וזה שאתה לא יכול לבנות את בית המקדש. אותו דבר, אתה אומר, היה שתי מדינות, ביבי אמר, בשום אופן לא יהיה דבר כזה. וזה שאתה לא יכול לבנות את בית המקדש, כי לא רוצים לבנות.
יש כאלה אומרים שהם יכולים לבנות גם כאן אם הם רוצים, פשוט לא רוצים לבנות. כי אז זה יהיה הנהגה דתית. לא יודע מה זה יהיה, זה יהיה כתרוג הולך אז חלילה. שם ישמור. לא משנה, זה השאלה. לא יכולים לבנות באופן עצמאי, צריכים לקבל... הלכתית. הלכתית זה שאלה. לפי הרוב הראשונים אולי כן, אני לא יודע, זה כבר שאלה. למה לא יכולים לבנות? לא הבנתי. כי יש אומרים שלא יודעים בדיוק את זה. אבל ירוחם גם אומר שאי אפשר. צריך להביא? יש בזה מחלוקת, לפי רוב הראשונים אפשר כנראה כן, אבל בכל זאת הם לא רוצים. אז השאלה אם לא רוצים כי מפחדים מהעולם, כי זה יהיה בלגן. או של, מה, לבנות בית המקדש אתה צריך לפוצץ את המסגד. לפוצץ את המסגד, זה דבר שזה מלחמת העולם, זה רק משיח יכול לעשות את זה. אולי אז בששת הימים היה שעת הכושר כזה ומשה דיין רוצה. בכל מקרה, זה השאלה אם זה נקרא היום, חזרה מלכות לישראל. כי אם זה באמת מלכות, אם אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו, כמו שאומר, גם אם רוצים להתייפייף ולא עושים מה שבא לנו, אבל אם אתה יכול לעשות מה שבא לך, אז זה כבר אפשר לקרוא לזה חזרה מלכות ישראל. אבל אם אתה לא יכול לעשות מה שבא לך, זה השאלה פה. אבל יודעים גם את כל המידות אם רוצים לבנות בית המקדש. אז זה השאלה, אם יודעים או לא יודעים. זה השאלה, זה אחת השאלות. הכל יש. רבי ירוחם אומר שלא יודעים. רבנו, אנחנו לא יודעים כאן מסגר. אנחנו לא יכולים לבנות כלום עכשיו. לא, כן, אבל יש תומה הותרה בציבור. ואולי אפשר להביא את הפרה גם כן. אולי אפשר... קורבן פסח כבר יש ראשונים, לא? ואולי אפשר לסדר את הפרה גם כן. זה לא... אפשר למצוא דבר כזה. יש פרה. יש פרה, זה לא זה הבעיה. הבעיה שלא מבנים בית המקדש או שמפחדים מהעולם, או שלא רוצים בית המקדש. לא רוצים הנהגה דתית. על החילזון יש ספקות. אין ספקות. מי שרוצה להסתפק, הוא יסתפק. מי שיודע, יודע שזה חילזון. מי שאין לו מחויבות יודע טוב מאוד שזה חילזון. לא הבנת, אתה הולך עם תחלת? כן. הנה, הוא יודע. למה אתה חושב לא יודע? לא הבנתי. יש לא, יש כאלה שיש להם מחויבות. יש להם מחויבות למה שאבא שלו וסבא שלו והרב שלו ויחפש תירוצים מתחת לרצפה. כל אלה בלי מחויבות שמים תחלת. זה שום ספק. בכל מקרה, לגבי יום עצמאות, אם אנחנו קוראים לזה חזרה מלכות ישראל ולא אומרים אז זה. אז גם כן, אפילו שהיינו צריכים את האישור של העולם, נגיד שחזרנו לארץ בבית שני ברשות כורש, אבל עדיין לא היה לנו מלוכה עצמאית בכלל. כורש נתן לנו רשות לעלות לארץ ולבנות בית המקדש. אבל פה גם אחרי זה הפסיקו, אבל מתי שנכנסו, לא היה לנו בכלל מדינה עצמאית. נתנו לנו רשות לעלות. אבל פה, אפילו שהיינו צריכים את הרשות של האום, אבל בכל זאת נתנו לנו מדינה לבד. לכן, יש צד להגיד שזה כן נקרא חזרה מלכות לישראל. זה השאלה. טוב. אבל זה השאלה, כי למה זה, אם זה כמו בית שני או לא. כי בית שני, מתי שנכנסנו, בכלל לא היה לנו מדינה לבד. פה שנכנסנו, אפילו שאנחנו לא יכולים לעשות מה שבא לנו, ובכל זאת, בכל זאת זה השאלה. לא צריכים את כל ישראל יושבים על אדמתם? למה? לבית מקדש? זה לא ברור, לא. זה לא מחייב. יש בזה מחלוקת, זה לא ברור. בית שני, שבנו בית שני לא היה פה אפילו אחד מאחוז אחד. כן. 40,000 הגיעו, מתוך המיליון וחצי. ולא הצדיקים הגדולים. 10 יחוסים עלו מבבל, ניקו אותה, כל המסכנים. כל הציונים, השקוצים, נושאי נשים נוחיות. 10 יחוסים עלו מבבל, כל מי שלא היה לו מקום שם, היה חייב כסף, היה ייחוס, זרקו אותם לארץ. היו פה 40,000 מסכנים. לויים לא עלו בכלל, כנסו אותם, חשובים לא עלו, ובנו מקדש, בית שני. לא היה פה בכלל אנשים כמעט. כולם בבבל, מיליונים, 1.5 מיליון. אוקיי, אז... כל השאלה זה קשור למצוות תרומות, מצוות התלויות בארץ. כן, זה לא קשור, כן. שמיטה, יובל. אוקיי, אם אני, מחר אני לא אהיה, אם הרב לוי לא יבוא ביום חמישי, אני אחליף אותו ונמשיך פה קצת לחות, אם לא... מתי שנחזור. אז בכל מקרה, רבי ירוחם, אתה אמרת... רגע, אתה נוסע כבר חנוכה? כן, יש, אני חייב לנסוע. אז בכל מקרה, מה שאתה חידשת, שבאמת המלכות שנמשך יותר 200 שנה, זה לא היה מלכות עצמאית, אבל באותה תקופה, זה כן היה עצמאי. שהדליקו את המנורה גם לא? מה? שהדליקו את המנורה, לא הייתה עצמאות?
רגע, יהודה המכבי שקבע. הוא לא המלך. נו, אז למה לא אומרים הקטי עבדי אחשוורוש? זה איך אומרים הלל? מוזר, הקטי עבדי אחשוורוש. אז למה אומרים הלל? בפורים לא אומרים הלל, למה פה אומרים הלל? שאלה טובה, שאלה טובה. שאלה עצמאים. אז מה ההבדל בפורים לחנוכה? וחוץ מזה, מי שהיה עצמאי זה חלק קטן מעם ישראל. חלק קטן, קטן. זה רק ציפוי. ממש... אז אין לך תירוץ מה ההבדל בחנוכה לפורים. מבחינתך זה אותו דבר. אני לא מחפש. רגע, בחנוכה... אני לא מרגיש שאני מאוים על השאלה הזאת, על הלל. הלל, כמו שחסר לבוא להגיד הלל, זהו. רגע, בחזל אומרים למה. חנוכה הקריבו קורבנות? בטח, כן. כן? למה בפורים לא? הם היו בחוץ לארץ בכלל. הם היו בחוץ לארץ בפורים. גם לא אומרים הלל. כי אז אחד התירוצים, כי הקטי עבדי אחשוורוש. בקיצור, אתה אומר, אתה אומר פשוט. שאלה אם בית המקדש היה... לא, לא, אפשר לתרץ פשוט. אז למה אין ניצול חג? רגע, לא, כי זה רק בדורייתא, זה לא פשוט. אתה הפסקת בנייה בפורים. רגע, אתה אומר דבר פשוט. בפורים הם בכלל לא הגיעו לארץ, הם עדיין היו בפרס. לא, פורים היו בארץ, לא, מרדכי עלה לארץ וירד. אבל הנס של פורים היה בחוץ לארץ. מה? הנס של פורים היה בחוץ לארץ. אין ספק, כן. אז שם זה באמת לא היה למדינה, אפילו לא עצמאית גם כן. נכון. ובחנוכה בכל זאת היה למדינה אפילו שזה לא עצמאית. לא, לא הייתה מדינה, לא הייתה מדינה. בחנוכה בכלל לא היה מדינה. לא הייתה מדינה. אז אתה אומר, אתה מחזרה מלכות לישראל, זה לא נכון בכלל. לא. אז זה, לכן מה שאומר, לכן כולם, שכולם מתפעלים על הרמב״ם. לא מתפעלים מהרמב״ם, שהרמב״ם אומר ככה, גם אם יש איזה מין שלטון סוברני כלשהו של יהודי... מלכות הזולה. כן, מה? מלכות הזולה. לא יודע, מלכות כלשהי, זה כבר מספיק שנקרא מלכות. אז היה משהו, משהו היה. כן, היה משהו. היה משהו. יכלו להניח תפילין. יכלו ללמוד תורה. תקופה מסוימת. אבל לא היה להם דגל משלהם. אבל היה להם איזה הנהגה יהודית. אוטונומיה, אוטונומיה. ואצל אחשוורוש. ואצל אחשוורוש גם זה לא היה, כי אחשוורוש היה מלך. לא היה כלום. אז מאוד חסד, משנה למלך מקסימום, אבל זה לא נקרא. בכל מקרה, בחנוכה היה יותר מפורים. בחנוכה היה יותר... איזשהו עצמאות היה. לא, מה שהיה עוד המשך לדבר הזה, זה העניין. אני לא מבין למה, אבל לא היה... רגע, מה זאת אומרת שהיה המשך? זאת אומרת שאחרי יהודה היה יונתן, אחר כך היה שמעון, ואחר כך היה ינאי המלך. זה היה כמו מלכות שעובר בירושה. היה לנו את שלום ציון המלכה. והכל תחת מי? כל פעם משהו אחר. תחת הרומאים. הרומאים הגיעו אחרי שלום ציון. יש להם ציון. אז בהתחלה היו היוונים עדיין? היוונים היו עד יונתן. עד יונתן היו היוונים. אז זאת אומרת, אחרי הסיפור של מתתיהו ויהודית עדיין היו יוונים? כן. אז זה לא כמו שאנחנו יודעים שחתכו את הראש ונגמר הסיפור? לא נגמר הסיפור. נגמר הסיפור יותר נגמר הסיפור של הגזרות. של הגזרות. אבל עדיין. אחר כך, מה שהיה... נכנעו כאילו, נכנעו כבר לא... לא, פשוט הפסיקו לבלבל לנו את המוח. נתנו את המוח, היה להם את העניינים שלהם להתלחם ביניהם. אחר כך ב... אני שואל מה העיקר פה, אבותינו הציפות. 65 לפני הספירה הגיע פומפיוס לארץ, הגיע פומפיוס לדמשק. פומפיוס הוא רומי, דמשק הייתה היוונית, הוא כבש את זה. ואז היה הבנים של אור, היה שני בנים לשלום ציון המלכה. יוחנן אריסטובולוס, יהודה אריסטובולוס ויוחנן אורקונוס. ושניהם רצו להיות מלך. ביטר לו, זה לא חשוב עכשיו. אז הוא בא ואמר, אני אהיה פומפיוס. ואז בעצם... אז עוד פעם, אם אנחנו היינו בסדר, היינו יכולים מלכות עצמאית ממש. אם היינו בסדר, היינו יכולים ממש. מבחינה טבעית גם. כן, אם לא היו נלחמים ביניהם, אם לא היו נלחמים ביניהם, הרומי היו לנו הסכם הגנה איתם, כמו עם ארצות הברית. מה, בקסטה? הסכם הגנה. הם תופסים.
הרומים לא שתה מן הרומים כיבדו את זה, אבל כאן היה יכול להיות נוח אם היינו פה... אז זה נקרא חזרה מלכות ישראל, כי זה שלא היה בדיוק, זה בעיה שלנו. זה בעיה שלנו ושלנו ונחרב לנו בית המקדש. הכל בגלל כבוד ומעניין. בסופו של דבר חרב בית המקדש בגלל זה. צריך לזכור שבית המקדש בעצם השני חרב בגלל ש... שלמה התחתן עם בת פרעה. כן, זה מבחינה סגולית. זה הראשון. הראשון. בית המקדש השני נחרב בגלל ששלמה בבית ראשון. למה השני? למה לא הראשון? למה הגעת לשני? הפיתר אמת קופקת, הכל וזהו. המדרש אומר רומי. אקי רום נהיה בגלל זה. זה ברוך אתה. זה היה אסון, אסון ממש, אסון ממש. תמיד לי מזה שם. זה עצור. זה? אנחנו לא מבינים. הניסויים? כן, אסון ממש. אין לנו הבנה בזה. לא, אני לא כתרגע שלמה המלך, כן. אבל אני ממש מתפלא על האבא שלו, על דוד המלך, שלא אמר לו, ברחל ביתו הקטנה, אל תיגע בבנות זו. בבנות גויות. מימים זרים. אבל הוא כאילו גייר אותה. הוא שגייר אותה. אז מה אבן? סטיל. אז מה אבן? שהיה יותר טוב שלא היה. אז אתה אומר כי הגיור זה לא 100%, היא לא באמת התחזרה. מה לגבי יוסף? אני לא מדבר עכשיו מה שהיה לפני, אני מדבר על דוד המלך, היה צריך להגיד לשלמה, תשמע, זה חוליה חלשה אצלנו, על... אני אתחתן עם זה. מה? אבשלום זה לא מיהודיה. זה מצווה. אה? אשת יפת תואר זה מותר. וחוץ מזה, אתה יודע מה קרה. להפך. זה שלמרות שקיימתי מצווה מהתורה, של אשת יפת תואר, נקרא תראה כמה אנשים יהודים נהרגו בגלל זה. אז אתה אל תלמד בזה, ואתה לא תתקרב לאישה, אפילו יגידו לך ש... רק אם הסנהדרין יגיד לך, תשמע, זאת עונדה, נביא יבוא ויגיד לך, תשמע, זאת זה נשמה של גלגול וכו', תחתן איתה. אבל באמת שלמה המלך הבין שזה משורש נשמתו? זה אני לא יודע. העובדה היא שחז"ל אומרים שירד מלאך. שזה היה טעות, כן. אז לא, הם לא דיברו שטויות. אבל ברור שהוא התכוון לשם שמיים. הוא הרגיש בזה עניינים גדולים, שזה שורש נשמתו, והוא... הוא הרגיש שזה תיקון, אבל חזר אמרים. עם הגויים, זה הכל. הוא רטות מלאם גלום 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 גלום. חושב שבזה הוא יחזק את מלכות ישראל בעולם. חבל. זה קשה להגיד, אבל... כל זה בדרך נורא לילה. כל היה צריך להיות.